מיד לאחר שפרץ משבר הקורונה והנגיף החל להתפשט בעולם, ראינו כאן במרכז שמתחילה תופעה, והיא הצטברות של חומר רב שהמשותף לו הוא האשמה של יהודים ושל ישראל בהמצאת הנגיף, כדי שכאשר ישראל, יהודים, יחד, ימצאו את החיסון ואת התרופה המתאימים, הם ימכרו לכל העולם החולה, ואנחנו נרוויח רווח אדיר. יש הרבה התייחסויות ועיוותים של מושגים מתקופת השואה. למשל, מראים את השער של אושוויץ, ועליו כתוב, לא העבודה משחררת, אלא החיסון משחרר. או ביטוי הולוקף, שואה ושיעול. חרוזים מסתובבים כמו, If you have the flu, hug a Jew. אם יש לך את הנגיף, תחבק יהודי ותדביק אותו. בהפגנה בארצות הברית ניסה שלט, ועליו כתוב, בתי הכנסת סגורים, תאי הגז פתוחים.